אוקיי, עברתי לממשק של הרכב, אני צריך ללחוץ על Source ועל AUX, ועכשיו אני שומע את המוזיקה שאני מנגן מאנדרואיד אוטו. נמך טיפה. עכשיו אני רוצה לחזור לממשק שלו, שוב לחיצה ארוכה על ליסט, ועולה לי הממשק של אנדרואיד, ופה אני יכול להיכנס ספציפית לכל אפליקציה או לחזור למסך המפוצל. העברת שירים רק מפה, לא מההגה, לכל מי ששואל. האנדרואיד אוטו מציע לנו מקומות שהיינו בהם לאחרונה כדי לנווט. אצלי זה מחובר לספוטיפיי, וזהו. עכשיו, מה שמעצבן פה במיוחד זה שאם נגיד אתם כן שומעים רדיו ונכנסת שיחה, אז אתם לא תשמעו אותה ברמקולים, אלא תצטרכו בטלפון להעביר לרמקול הפנימי של הטלפון. כמובן שגם כל שינוי במזגן וכולי צריך, אם אני לוחץ פה על המזגן, אני שומע את הצפצוף, אבל אני לא רואה, ואני חייב לעבור בלחיצה ארוכה על ליסט. כבר לחצתי על המזגן, הוא כבר בממשק של המזגן. זאת אומרת, מבחינת האוטו, לחצתי נגיד באפשרויות של הרכב, אז זה עבר לשם, אוקיי? פשוט כשהממשק של אנדרואיד אוטו מופעל, אז לא רואים שהוא עבר. זה הכל.